זהו יום שקשה, והלילה לילה ארוך, עם הלב כואב ובוכה, אתה לא רואה את הסוף, ונופל למטה נופל, לא יודע איך לעלות, ושואל את כולם שואל, מי יודע מה לענות, ילד, חפש את פאפא, הכל אצל פאפא, אבא, פאדר, אוי, ואתה תזיס את פאפא, חפש את פאפא, תצעק אליו ותקרא, האם הסתרת את פניך ממני פאפא? I wanna be Zachulato.